בוקר טוב, יום רביעי, חתם סופר על פרשת וילך, עכל את העם, האנשים, הנשים והטף. זה מצוות הקל של מוצאי שנת השמיטה, שזה יקרה לנו עכשיו, בעזרת השם, עוד מעט. דרשת רב לזר בן עזריה, אם אנשים באו ללמוד, נשים באו לשמוע. טף למה באו? כדי ליתן שכר למביהם. העניין הוא דמצוות לימוד עם הטף ומשני טעמים. אחד, למען... יגדלו בתורה, ולא יחכימו חס וחלילה בשאר חוכמות בתחילת גידולם. שלא ילמדו לימודי חול. ושוב, כשיתחיל לימו בתורה, כבר שתו מים הרעים, ולא יקבלו עליהם שנית. ולא יקבלו עליהם שנית, אפילו איך הדליקה למחש? היינו בארץ המקודשת ובנים קדושים. דליקה למחש לה, כדמה שם דברי חז"ל, שמא תגלו למקום מים רעים? באשתו התלמידים, משמע במקום קדוש, לכא למחש לה. מכל מקום, עיקרתם, יש נימוק שני, דזכות תורתם של הבל של תינוקות של בן רבא, שאין בו חטא, היא לנו שכר. ובזה נחיה בעולם הזה והבא. אבל תורת הבל שיש בו חטא, דיו שיכפר הלכת האם. על זה כתיב מפי עילולים ויומקים, מסעדת העוז, להשבית אויב ומתנקם, והיין. אם אנשים באו ללמוד, ואנשים שכולם צדיקים בזמן הקודש ובארץ מקודשת לא שייך חששת דמיים הרעים, אז למה תף באו? על כוחך מפני הטעם השני. ניתן שכר למביהם, שהשכר הוא מעסק ההבל שאין בו חטא. אם כן, הסוג השני של השכר הוא זה שרלוונטי במקרה הזה. פעם אחרת דורש אחת סופר, שבת של רב לזר בן עזריה היה. ותף למה מביאים? ניתן שכר למיבם. אומרת הגמרא, אין הדור יתום שרב לזר בן עזריה חי בתוכו. יש לדייק בפסוק כתיב, ובניהם אשר לא ידעו, ישמעו וילמדו אבל אלה מימר, ישמעו וילמדו. מה זה לשון ולמדו? יש לפרד אמרו חז"ל, בני מחסיה, בני העיר מחסיה, שחזו עיקרא דאורייתא תרי זימני בשטא ולא התגייר חד <חז> מניו. איך זה שאף אחד לא התגייר שם? פרש רש"י ופרקי דקלה דרבה שיחזו קידוש <חז> השם, <חז> אפילו <חז> אחי <חז> לא לקחו מוסר. והנה הטף הללו, שלא הגיעו לכלל הבנת דברי המלך בהקהל, מכל מקום רואים בקידוש השם, בקיבוץ הנחמד הזה. אך יש בזה הפסד, אם חס וחלילה יגדלו ולא יהיו צדיקים, יהיון שם כפול. על כן הבטיח הפסוק שלא תצא תקלה, כי מובטחים אנחנו שישמעו ולמדו ליראה את השם, ולא יצא מזה רק טוב. אלא שקשה, מה צורך להכניס עצמו בסכנה, או להבטיח שלא תצא תקלה? לא יהיה כלל. והיינו הקושייה, הטף, למה באו? אבל זו התשובה, ליתן שכר למי והם. עניין השכר שתהיה התורה משתלשלת. מהאב אל הבן, שיהיה הוא הגורם, ולא שהבן יגדל מעצמו, שהבן יגדל ומעצמו יבין ויהיה צדיק. שאין זה טוב, אלא אם כן יהיה חבל משולש מאב לבן. לכן לעולם היינו שכר למביהם, והיינו דקמר, אין הדור יתום שרב לזר בן עזריה שרוי בתוכו, אלא כל בן משתלשל מאבותיו. הקשה מערשע על הדרשה הזאת של ת׳ ליתן שכר למביהם, הרי בפסוק כתוב אותם, ובניהם אשר לא, ידע, לא ידעו ישמעו ולמדו. ותו תרץ ש״ס כדי ליתן שכר למביהם, אם כן, אם יביאו אבנים <laughs> במצוות השם, גם היה נותן להם שכר, אז למה צריך להביא את הילדים? הם יבינו בערך כמו האבנים. ונראה לי השם, שהשם יתברך ברא עולמו. ובחסד עולה יבניהם, ולא קדמה לעולם שום זכות, כיוון שלא היה כלל. וכן נתן לנו תורה וקבע אמונתו עמנו בניסים נפלאות גדולים. גם כן, רק בחסד, מבלי שהגדלנו זכות לזה. ואברהם אבינו אמר, ויקרא אברהם שהמקום הוא השם יראה אשר אמר היום, והוא השם יראה, ונראה הכוונה אף פי שהפעם ראשונה עשה הקדוש ברוך הוא, וקרבנו בלי הקדמת זכות ובלי התעוררות דלמטה, אבל עכשיו אני דודי ודודי לי, בהן אני התעוררות דלמטה. והיינו נדלק אברהם, ויקרא שם המקום בית מידה שקדמה לעולם, לעולם. השם יראה ועשה בחסדו, אבל מכאן ואילך, אשר יאמר עליו היום בהר השם יראה וצריך תורות למטה. והנה פרשת הקהל לאחר שנת השמיטה. כתב בעל העקדה, הלכה שכבר שבתו כל השנה מחרישה וזריעה, ומסתם עסקו בשנה ההיא בתורה ועבודה. ואחר כך היו הימים קדושים, ראש השנה ויום כיפור, והחכה, באה חג סוכות, שהוא קדוש מאוד, שנכנס בצל הקדושה. ואינו ראוי לקדושה אלא אל אחרי יום הכיפורים לו לעוונו. ואחרי כל אלו הקדושות, זכו לפרשת הקהל שהמלך קורא לנגד כל ישראל מדיני התורה, ואז היה ביאת ישראל לא לך פרה ולהקריב, אלא לראות. וזהו שמקדים הפסוק מקץ שנת השמיטה ובוא כל ישראל לראות. ואז כשיהיה במעלה, אז הקהל אנשים יפעלו עליהם הקריאה. טוב, המשך הדברים צריך לראות לגבי הילדים. שלום, שלום, אחר.